טוב שיהיה לך שם טוב מאשר שיהיה לך שמן טוב. שמן טוב זה עבודה שהשגת, בית שקנית, רכב שחונה בחנייה, אבל שם טוב זה מעשים. שמן זה תוצאות. שם טוב זה כמה היית בן אדם טוב, כמה מידות טובות היו לך, כמה מעשים טובים עשית לזולת. לכן כתוב טוב שם משמן טוב, ויום המוות מיום היוולדו. למה? למה שם טוב עם שמן טוב בא באותו פסוק של המוות והיוולדו? כי כשאתה נולד אתה בטוח שצריך להשיג השגות, צריך לקנות דברים, לרכוש, להשיג, להיות בחור טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, במיטה, בשיבה, פה באבלים מגלים מה חשוב להיות, עם תוצאות או עם מעשים, עם שמן או עם שם. למה? בוא תשמע מה מדברים בסוכת אבלים. האם מדברים על האמא, מה היא קנתה לעצמה? לא. מה היא השאירה לעצמה? לא. מה היא השיגה בחייה? לא. מה מדבר הרב וכל אחד שבא לכאן מדבר על הנפטר? כמה דברים טובים הוא עשה לאנשים בחיים. כמה מעשים טובים הוא עשה למען אחרים. אף פעם לא תשמעו בשום סוכת אבלים, אף פעם לא תשמעו. כמה אדם קנה לעצמו. אני תמיד אומר את זה, חשבון תורני זה חשבון שילד הולך עם 20 חתיכות עוגה מהקונדטוריה עד הבית. בא אליו, אני, תן לי חתיכה, נותן לו, תן לי חתיכה, נותן לו, תני לי, תן לי חתיכה, נותן לה, תן לי חתיכה, נותן. 20 חתיכות הוא קנה בקונדטוריה, הגיע הביתה, נתן 8 חתיכות. כמה נשארו לו במגש? 12. זה חשבון חילוני. חשבון תורני לא כזה. 20 חתיכות היו לי, 8 נתתי, 8 נשארו לי. מה שנתת לאחרים, זה מה שיזכר לך. מה שהשארת לעצמך, זה לשירותים ילך לך. חשבון תורני זה לא חשבון מתמטי חילוני. חשבון תורני זה מה אני משאיר לעצמי, לא שלי. לא יזכרו לי, לא יזכירו לי. אבל מה שעשיתי למען אחרים, אף אחד אף פעם לא ישכח לי. לכן נאמר בקהלת זין א', טוב שם משמן טוב. טוב המעשים הטובים שלך, כי את זה לא ישכחו לך. אבל את התוצאות שלך לא ישכחו, לא יזכרו לך, לא תיקח איתך, זה לא שלך. זה יישאר בחנייה, זה יישאר בבית, זה יישאר בחשבון בנק. זה לא שלך. מה שלך? כל מה שעזרת לאחרים כל החיים שלך. זה טוב שם משמן טוב. לכן כתוב, המוות טוב מיוולדו. למה? שם אתה מגלה איך צריך לחיות מאז שאתה נולד. לכן מיד בא פסוק זין ב' כותב, טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן לליבו. אומר שלמה המלך, אם יש לך אפשרות ללכת לבית משתה או בית אבלים, לך מיד, דרוץ לבית אבלים. למה? בבית אבלים תשיג חיים. בבית אבלים תלמד מוסר חיים. בבית משתה, איפה שכולם שותים ומתמסטלים ורוקדים ועפים באוויר, בסטלות, לא תלמד חיים. שם תהיה בחור בן 70, תחשוב שהחיים רק מתחילים. אבל פה, גם אם תהיה בן 12, יהיה לך הבנה להבין שהחיים נגמרים ומהר. שם בבית חפלה, אתה תבוא עם חבר כמו אח, תשתו, תתחרפנו, מאוהבים, מהסטלה תצאו אויבים, תדקרו אחד את השני. אבל פה, אם באתם אויבים, באתם לא אוהבים, אפשר פה, הלב נפתח, אתה רואה, כולם הולכים, הכל נגמר, אחי, תן לו יד, סגור. אומרת הגמרא, פה, בבית אבלים, מאויבים נשים אוהבים. כמה הבדלים יש בבית חפלה, בית משתה לבית בית אבל. אומר שלמה המלך, טוב ללכת אל בית האבל, לך. לך לבית האבל. שם המקום שאני רוצה שתלך אליו. מי אל בית משתה, עדיף תבוא לפה. כאן החי ייתן לליבו. פה תבין מה מהות החיים. פה תבין שבחיים יש חיים ואיך לחיות חיים. לכן אנחנו פה בבית האבלים. כולם פה מכבדים את אלון המתוק שעשינו, זכיתי שעשינו שיעור מדהים לרפואת האימא. וברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם, ודאי לי שהשיעור הזה לא הולך ריקם, והיום שבאתי לכאן לא הולך ריקם, וודאי לי שנשמתה צרורה בצרור החיים, בגן עדן עליון, ודאי לי שטוב שם משמן טוב, ודאי לי. תראו מה זה סוכת אבלים, רבותיי. אני אומר את זה קבל עם ועדה, ראשון לציון. אני אומר את זה כאן קבל עם ועדה, אל תיפגעו, זו אמת לצערי. יש פה נשים ואנשים מבוגרים ממני שעברו חיים, ויש פה צעירים שעוד יעברו את החיים. נראה להם שהכל מצחיק, הכל ככה זורם, אבל גם זרם נגמר בסוף. בסוף כל הנחלים מגיעים אל הים. כל הנחלים הולכים אל הים. הים גומר בסוף הכל. בסוף מגיעים לתחתית, מהכי איפה שתהיה, בסוף מגיעים למטה.
זה אומר קהלת הקדוש שלמה המלך. ותראו סוכת אבלים, אתם יודעים, ראיתם פעם הבדל בסוכת אבלים ראשון? ראיתם פעם הבדלים? מה, איזה הבדל ראיתם פעם בסוכת אבלים? והייתם בסוכות אבלים. ראיתם פעם הבדל בסוכת אבלים? כל הסוכות אבלים, אותם מנהגים, אותם הלכות, הכל אותו דבר, אומרת הגמרא. אומר המדרש, לא מציתי הבדל בסוכת האבלים. מה הם נוהגים? הם נוהגים, ישראל הם. לא משנה איזה עדה. אבל כולם נוהגים אותם מנהגים. תראו, אבלים על הרצפה. חולצתם קרועה. מנחמים כדרך כל הארץ. דרשן, דבר דברי תורה, בטח לא כפירה. סוף הדרשה, תכף נאמר לפני המנחה שתעשו, התגדל והתקדש שמי רבה. אחרי התגדל קדש מרבה, קדיש, אומר את הנוסח, שאנחנו יוצאים, אנחנו אומרים לו כולנו, מן השמיים תנוחמו, לא להגיד משתתף בצערך אסור. כל האומר לאבל משתתף בצערך, ואינו משתתף, יראה בצערו. המעם לא עזר, רבי יעקב קולי אומר, לא להגיד לאבלים משתתף בצערך. למה? אתה לא באמת משתתף בצער שלו. אתה עוד שנייה הולך, מעשן, שותה, אוכל, רוקד, קופץ, שומע מוזיקה, הוא עדיין יושב פה. תגיד לו מן השמיים תנוחמו, אל תשקר לו. אנחנו רואים בסוכת אבלים אותם הנהגות. אבל אומר המדרש, היה רבי אחד קדוש אמר, לא מציתי הבדל בין סוכות האבלים. למרות שהבדל אחד מציתי שם. היה הבדל אחד. יודעים מה ההבדל? אין הבדל. המדרש אומר, אין הבדל בסוכות האבלים. אבל הבדל אחד יש בסוכות האבלים. מה ההבדל? אומר המדרש, ההבדל הוא אחד, קטן ומיוחד. אבל זה הבדל שכולו מבדיל בין החיים. זה הבדל אחד גדול, הוא קטן, לא רואים אותו. אבל מרגישים אותו 70 שנה. אומרים רבותינו, מה ההבדל בסוכות האבלים? אין הבדל, אבל אחד יש, מה? הוא אומר, בסוכת האבלים אחת תיכנס אליה ולשנייה, אתה תראה הכל אותו דבר. אבל יש שניים, אחד מהם זה בן יושב על אמא. הוא בוכה יום, בוכה יומיים, נגמר בשלישי. ברביעי הוא ככה עם דמעות, אבל הוא פחות בוכה, בחמישי לא בוכה. בשישי קם בר, כבר מחכה לקום בשביעי, בשביעי הוא קם. חוזר לשבת, להיות רגיל. אחרי זה מגיע השלושים, גוזז, מסתפר, הגיוץ והכביסה. הוא כבר חוזר לבלות, הוא חוזר ליהנות, אבל לא בפרסיה, לא נעים, אמא הלכה. אבל כשנגמרת השנה, עושים את ההשכרה, יוצאים מהשנת אבלות, חוזרים לבלות בפול גז, בכל הכוח. נשכחים ההורים, הילדים חזרו לחיים. איבדו הורים, אבל חזרו לחיים. מניין אחרי שנה, קטן, השכרות, הולכות, יורדות, נשכחות, כבר אין. והילדים 70 שנה חיים, שכחו את ההורים. אומר רבי במדרש, זה סוכת האבלים הראשונה שהייתי בה. הייתי בעוד סוכת אבלים, לפני 70 שנה שהייתי בן 12. הוא אומר, הכל היה אותו דבר, אבל הבדל אחד היה שם. שם הייתה אמא שישבה שבעה על הבן שלה. היה אבא שישב שבעה על הבן שלו. הוא אומר, שם ראיתי בכי בראשון ובשני, גם בשלישי וברביעי. גם בשבעה, גם בשלושים. גם בשנה, גם בעשרים. גם בשבעים שנה. וזה אתה חוזר אני מבית העלמין. ומעיד אני בחיי, שלא פסקה דימתו של האבא אשר קבר בנו לפני 70 שנה. הוא אומר, למדתי מסקנה אחת לחיים. בן שקובר אבא, בן שקובר אמא, מהר חוזר לחייך ולחיות. הורים שקוברים ילדים, הם לא מפסיקים לבכות עד שהם בעצמם לא מתים. רק במיטה הדמעות שלהם מפסיקות. מפה אומרת הגמרא מסקנה, אהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. הורה מוכן למות למען הבן שלו. אמא מוכנה, אבא מוכן למות למען הילד שלו. אבל ילדים היום, אפילו לעלות לטלפון של אבא לא מסוגלים. אין להם טיפת כבוד להורים. בושה וחרפה, ואני אומר את זה פה מול הרב, וכל מי שיעמוד מולי, אפילו גדול הדור. ממש, אני אומר לכם, אני עומד על שלי. אם מחר נולד לכם ילד, נולד לכם זכר, בן, היחיד שישב סנדק זה רק אבא שלכם. אף אחד אחר בעולם לא. למה? כי יש רק אחד ראוי. יותר מכולם. אחד שמוכן למות ולחיות למענך. לתת לך חיים. לעשות הכל בשבילך. להזיע להקיס דם. להיכנס לקבר במקומך. זה אבא שלך. אל תהיו לי גיבורים, תחשבו, יש חברים, אפשר לסמוך. אני אומר לכם, לא ממני, מהתורה. אומר דוד המלך, אני לא סומך על אנשים. למה? כי ככה אני הבנתי מהחיים. יש אחד אפשר לסמוך עליו, שהוא בחיים לא ימחור אותך. החבר היחיד שיהיה לך זה אבא שלך. גם מי שלא מי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. 20 שנה יהיה חבר שלך, בסוף ייקח לך את אשתך. בסוף יבגוד בך, ילשין עליך, יצא את מדינה עליך. יש אחד שלא יהיה כזה, זה אבא שלך. אל תשכחו את זה. אף פעם. אני ממליץ לכם, לצעירים שפה.
אל תזכרו בהם שהם כבר לא כאן. אל תגידו וואי איפה הם שהם כבר נעלמו מכאן. תזכרו בהם, תלכו אליהם שהם עוד כאן. אני ממליץ לכם בחום רב, נותן לכם הצעה שלא תשבו מחר בוכים. למה לא כיבדנו אותם שהם היו בחיים? כי לצערי נזכרים בהם ומעריכים אותם שהם כבר לא כאן, שמאבדים אותם. אף פעם אל תשכחו את זה. אמא, זה אין תחליף לאמא. יש נשים טובות ובעם ישראל יש נשים צדיקות, נשות חיל אמיתיות. אבל אל תשכחו שיש רק אישה אחת בעולם שלא תבגוד בך, שלא תתבע אותך מזונות ולא תלך עליך להוצאה לפועל ולבית משפט. לא תעשה לך פוסטים ושיימינג. לא תעשה לך שום רע בעולם. ואם אתה נרקומן תגיד קדוש, ואם אתה מכוער תגיד יפיוף, ואם אתה כישלון תגיד מוצלח, ואם אתה יוצא נכה, הלום קרב מעזה, עם כיסא גלגלים מ-20 שנה תסחוב אותך. זו רק אמא שלך. תזכרו את זה. אל תשכחו את זה. שלא ימחרו לכם סיפורים, אף אחד בעולם הזה. יש זוג, אני יודע שיש הורים לא נורמליים. אבל רוב ההורים זה הזוג היחיד שמוכן למות ולחיות למען הילדים שלו. אוי ואבוי לנו אם נשכח את זה. אוי ואבוי לדור הזה ששכח מה זה אבא ואמא. אני יודע שהרבה רבנים לא מדברים על הנושא הזה, למה? כי הוא תמיד גורם לאנשים להרגיש לא נעים, כי אני לא מספיק טוב. אבל רבותיי, זה מה שאני רוצה שתרגישו לא נעים. תרגישו לא טובים. כי בשביל להיות טוב צריך לדאוג לשניים האלה. זה הכי חשובים בעולם, שותפים של השם. אל תשכחו מהם. אתה הולך למסעדה, רק טיפ 100 שקל. רק הטיפ שלך 100 שקל. מתי פעם אחרונה קנית לאמא שלך משהו, חולצה ב-100 שקל? אתה הולך, קונה לחברה שלך, מכיר אותה שבוע, שרשרת, צמיד, גט, זה, זרה, שמרה, אחות של זרה. מתי לאמא שלך קנית איזה צמיד יפה, מתי קנית לה? אתה תרצה לקנות לה שהיא כבר לא תהיה כאן. אנשים פה מתפרקים יום-יום, הולכים, לא נשארים כאן. ראשון, ימינו כצל עובר. החיים עפים. כל עוד הם חיים, תאריכו אותם, תכבדו אותם, תשקיעו בהם, הם השקיעו בכם. הכנתי לכם פה שיעור של שעה, אבל גם ברבע שעה, 20 דקות האלה, אני כל כך שמח שיזעתי והגעתי לכאן, נסיעה כזו ארוכה, בשביל לומר את מה שהספקתי לפחות להגיד, כי בחיים עדיף איכות מכמות. וגם הקצר הזה, מקווה שהוא היה קולע. אל תשכחו את הזוג הזה. אני מבקש ממכם, תאריכו אותם, תכבדו אותם, תקנו להם, תוציאו אותם, תטיילו איתם, תאכילו אותם. הם האכילו אותנו. הם קנו לנו, הלבישו אותנו. הם חיממו אותנו שהיה לנו קר. אל תעשו להם קר בלב. אל תשכחו אותם. אני מבקש ממכם, מכל הדור הצעיר הזה שאיבד מוסר וערכים, מהדור הזה שלא יודע מה זה ערך של זוג הורים, הם יותר טובים מכל החברים שיהיו לכם בחיים, תזכרו את זה. זה החברים היחידים שלא יבגדו בכם. החברים היחידים שבאמת אכפת להם ממכם, לא ילשינו עליכם. זה אנשים היחידים שבזמן אמת, אם ישאלו אותו משמיים, אותך או אותו, הוא יגיד אותי, תשאיר אותו. תזכרו את זה. אל תשכחו את זה. אלון, איבדת אימא. אני יודע כמה אהבת ואת אוהב. אני רק רוצה להגיד לך משהו מהלב שלי, לפני שתעשו פה מנחה. אני מבקש ממך דבר אחד. כל מה שאפשר למען אימא, עשית בחייה. אני עד לזה. אבל הגמרא אומרת בקידושין, שגדול המכבד הוריו במותו יותר מאשר בחייהם. ואם אתה רוצה לכבד אותה ולעשות לה כבוד, לא יעזור אחי אהוב והיקר, שתביא את המצבה הכי יפה בעולם. תראה את כל המצבות של הצדיקים, המצבות הכי פשוטות. כל שנה צובעים אותם בכחול, רבנו. אתה רוצה לכבד אותה באמת? אין לך את האפשרות להביא לה בגדים ותכשיטים וזהב. גם אם היית מביא לה בחיים, אשריך. אבל השאירה את זה כאן. יש דבר אחד היום שאתה תעשה ואפשר לקחת אותו לשם. לנצח. זה רק שלושה דברים. כולם יודעים מה זה. תורה, מצוות ומעשים טובים. רק את זה. תזכור את זה. תזכור את זה. רק תורה. רק את זה לוקחים. רק מצוות. רק עם זה הולכים. רק מעשים טובים. רק זה מעלה. אתה רוצה לכבד? תעשה רק את זה. רק את זה. כל היתר לא יעזור. קהל קדוש. הלוואי ויכולתי להמשיך
עוד שעה שלמה איתכם פה על הנושא הזה. ובעזרת השם בלא נדר, אנחנו נרחיב בנושא הזה בפעם הבאה שנעשה שיעור לעילוי נשמת אימא. ואנחנו נעשה שיעור על כיבוד הורים גדול מאוד. ללמוד איך לכבד את האימא, בין בחיים, בין במתים. אני אוהב אותך. והקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לכיבוד הורים, ושלא נפגע באף אחד אף פעם בחיים. ושבעזרת השם תמיד נעשה ונצליח. ולא משנה בחיים לאן אתם הולכים, מה אתם עושים. תהיו בני אדם לפני כיפה וזקן. זה חשוב מאוד. יש הרבה אנשים עם כיפה וזקן. איבדו את הבן אדם שבהם. תישארו בני אדם. ולהיות בן אדם זה אבא ואמא לפני הכל בעולם. תזכרו את זה.